החלום שלי להיות סופרת בכלל נולד מסדרת טלוויזיה. הייתה סדרת טלוויזיה בשם פיטר הארנב, שראו בה אישה מטיילת בגבעות הירוקות, ופתאום מתחיל לרדת גשם, והיא רצה הביתה, פותחת את הדלת, יושבת בשולחן הכתיבה, לוקחת נוצה, טובלת אותה בכסת של הדיו ומתחילה לכתוב. וכשאני ראיתי את זה, ראיתי את כל העתיד שלי נפרס לפניי. את הספר על אמיל התחלתי לכתוב בגיל 16 וסיימתי אותו בגיל 34, ככה שאני רואה את זה ממש כיצירה המכוננת של החיים שלי כרגע. והכתיבה של הספר דרשה ממני לצלול אל מקומות מאוד מאוד עמוקים בתוך עצמי, שזה היה לי מאוד קשה לפגוש את המקומות האלו בתוך עצמי, אז זה היה תהליך מאוד מפרך ותובעני של כתיבה. ואני בעצם מזמינה אתכם להיות השותפים והשותפות שלי ביציאה של הספר הזה לאור, בלידה שלו.